אז חברים, כאן פנדה רויאל בעוד סרטון חדש. כן, נעלמנו קצת ואנחנו פה עם פנדה, אליאב. כן, תגיד להם משהו. מה קורה? אז חברים, היום אנחנו באתגר הנשקים הירוקים. מותר לנו לקחת רק נשקים ירוקים, אנחנו מנסים לנצח. זהו, בואו נתחיל במשחק. חברים, כמו שאתם רואים, התחלנו את המשחק. בדיוק, הנה, אליאב לקח נשק ירוק. כן, טוב, בואו נעבור למשחק. יאללה, אליאב, אתה רוצה לעבור למשחק? כמו שאתם רואים, זהו, באוויר, זה נשק ירוק, יאללה, ביי. חברים, כמו שאתם רואים, נחתי. בדיוק נשק ירוק. אליאב, מה איתך? עוד נשק ירוק. תקשיבו, שילדים מותר לקחת, שילדים, זה למרות שהם כחולים וזה מותר. עוד נשק ירוק, המשחק לטובתי. בוא נעבור, בוא נראה מה עם אליאב. טוב חברים, יודעים מה? בוא נעשה ככה שלא יהיה לכם משעמם. נעבור, הנה ביג מותר. נעבור לקרב, סבבה? יאללה ביי. חברים, עדיין לא מצאנו אנשים, מחפשים את גודזילה! בוא נמצא את גודזילה, חייבים חברים. אני הופכת שלך. איזה רכב איתי. בוא נעבור עליכם. לא יודעים מה? לא רוצה אז לא נהיה ארוך. יאללה. בואו כמו שאתם רואים, אנחנו ברחנו קצת, אבל ברחנו. יש פה טבע, בוא נראה אם יש נשק ירוק. יצא נשק ירוק. יאללה, בואו נעביר אתכם לקרב הפעם, באמת. זהו, יאללה ביי. טוב אז חברים, אנחנו פה, אנחנו רואים את גודזילה פה. אימא'לה חברים, מה אנחנו נעשה? חברים, גודזילה. טוב, בוא נברח. כנס. עשינו. לא מאמין. טוב חברים, מתנו, בוא נעבור למשחק השני. חברים, התחלנו את המשחק השני, המשחק הקודם, כן, המשחק לא כל כך טוב. זהו, נעבור לנחיתה. יש פה דו איתנו, בוא נראה אם ישרוד או לא. מזכיר לכם, אנחנו עדיין באתגר הנשקים הירוקים, אז בהצלחה לנו. יש גם את גודזילה וזה. זהו, בוא נמצא נשק. אז חברים, אני נחתי, יש פה נשק אפור, אני לא יכול לקחת אותו. בוא נברח. זהו, בוא נחפש פה נשק ירוק, אולי נמצא. טלוויזיה. לא, בוא נראה, אולי יש פה איזה מיז, משהו טוב. מיניז, בוא נשים אותו. יש פה אנשים, למצוא נשק מהר. אליאב, מה מצבך? הנה, מצאתי נשק ירוק, כן, נשק ירוק. יש לי מישהו. זה! איזה בוט. הוא לא בוט. אליאב, אני בא. תשרוד. אוקיי. בוא נראה נמצא. נשק ירוק. אני מזכיר, מותר ביג וזה. טוב, כן. הוא רקדן אוטומטי. לא! טוב, בוא נעבור לקרב. תארגן עליי רגע. חברים, מה שאתם רואים, אני ואליאב פה, אנחנו משקיעים בסרטונים, אנחנו מבקשים לייק.
לייק וסאב לסרטון, כן. לייק וסאב, כן. כן, ועוד מעט יהיה לנו אולי ב1,000 עוקבים, כן. שזה עוד מלא זמן, מלא זמן, קוד בחנות. זהו. נשמח לעוקב ולייק. היי. מטומטם. בוא. אתה רוצה תחרות? טוב, אז חברים, התהפכתי פה עם האוטו, אני די, כאילו לא התהפכתי, התקעתי פה, אני דג דגים, לא יודע מה עם אליאב, איפה אליאב? כמו שאתם רואים, אנחנו במרדף, אליאב מאחוריי, יורים בנו, אימא'לה, לא! אני יורה בהם. ירוקים. סליחה. כן. יאללה, בוא נרדוף אחריהם. אני אעבור אליכם, שנמצא אותם. חברים, אנחנו בקרב. אני מת. אליאב, תעשה משהו. תעשה משהו. אז חברים, זה הסרטון להיום. כן, סרטון. לא יודע אם זה יצליח או לא יצליח. לא נורא. יאללה, אז חברים, זה הסרטון היום של משפחת פנדה, פנדה רויאל. הנה הפנדה ידבר, אליאב. שימו לייק וסאב. יאללה, ביי.